דירוג העוצמה בליגת העל אחרי מחזור 12 ולקראת מחזור 13 שסוגר את הסיבוב הראשון, אנחנו מדרגים את 14 קבוצות בליגת העל לפי כושרן הנוכחי, לפי היכולת שלהם, יכולת המשחק, ולאו דווקא לפי התוצאות. למי שחדש לדירוג הזה, זה טור דעה, אז אתם יותר מוזמנים לא להסכים איתי וקחו את הדברים בסבבה. בפרק הקודם אני הצלחתי לפגוע 6 מ-7 בניחושים שלי בליגת העל, אז אני רוצה להרגיע אתכם חברים, זה כנראה לא יקרה שוב, והיה לי הרבה מזל, וכמובן שאני לא מתיימר להיות איזשהו מאמר מקצועי או משהו כזה, אני סתם נותן את מה שיש לי בתחושת בטן שלי, ולא באמת עושה את זה מאיזשהו ידע מוקדם, אלא פשוט זורק את מה שאני מאמין בו. אז יאללה חברים, תנו לנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עוד לא רשומים, ובואו נתחיל. במקום ה-14, עוד שבוע, הפועל רעננה, שאומנם מצליחה להוציא תיקו אחת מול בני יהודה בחוץ, אבל עושה את זה ביכולת רעה ודלה מאוד. היא בקושי שלטה בכדור, 34% החזקה בכדור, שתי ביתות לשער במשך כל המשחק, ביתה אחת למסגרת שגם הייתה השער בדקה 28, מתפרצת בניגוד גמור למהלך המשחק, וקשה לי מאוד לדרג אותם במקום גבוה יותר, למרות התיקו הזה, כי גם זה משחק עשירי שלהם כבר ללא ניצחון, וגם האנטי כדורגל הזה של להסתגר 60 דקות במטרה לשמר 1-0 פשוט בלתי ניתן לצפייה, וגם השבוע הזה אני משאיר אותם עדיין במקום ה-14. במקום ה-13, הפועל חדרה שסוגרת משחק רביעי כבר ללא שער זכות, ובכלליות ממשיכה את היכולת החלשה שלה, והיא נראית קבוצה אנמית מאוד. אם לפני העזיבה של גוטמן היא הייתה נראית קבוצה לא טובה ולא מרשימה, אבל צריך להשיג את הנקודות נטו בגלל עמידה נכונה של השחקנים, עכשיו נראה שבאמת אין להם גם שום הכוונה, והם פשוט עבודים, אין להם מאמן, ונראה שרוב המשחק שלהם בגדול בנוי על צירופי מקרים יותר מאשר על איזשהו כדורגל מתוכנן. אז הכאוס חוגג בהפועל חדרה, ואני רואה אותם בקצב הזה נלחמים חזק מאוד על הישארות בליגה. במקום ה-12, עירוני קריית שמונה שממשיכה להפסיד על חודו של שער, הפסד רביעי כבר, בארבעת המשחקים האחרונים הפסידו 2-1 ושלוש פעמים 1-0 בשלושת המשחקים האחרונים שלהם. הם אומנם מנסים לשחק כדורגל יותר טוב מאשר חדרה ורענן, הם באמת מנסים לצאת קדימה, אבל באמת ללא הצלחה, הרבה חוסר מזל, הרבה חוסר יכולת גם בחלק ההתקפי. אני עדיין חושב שמבחינה איכותית הם יותר טובים מרוב הקבוצות שנמצאות בתחתית, אבל בוא נגיד שהתוצאות שלהם בינתיים לא מדברות בעד עצמם, אז אי אפשר לדרג אותם יותר גבוה מהמקום ה-12. במקום ה-11 יורד את מקום אחד בדירוג, סקציה נס ציונה שאחרי 4 משחקים ללא הפסד, מפסידה בדקה 96, הפסד כואב מאוד להפועל חיפה אחרי שיותר שמחצית שלמה הייתה ב10 שחקנים, והצליחה להילחם ולעמוד יחסית יפה מול הפועל חיפה, אמנם לא יוצאת להתקפות, אבל עמדה תחת מטווח וכמעט הצליחה להשיג את הנקודה הזאתי. בכלליות, למרות שיפור ניכר ביכולת של הקבוצה הזאת לאחרונה, הם לא יכולים להמשיך ולצפות להישאר בליגה עם ממוצע ספיגה של כמעט 2 שערים למשחק, זה פשוט בלתי אפשרי. במקום העשירי גם יורד מקום אחד בדירוג, הפועל כפר סבא שכבר 5 משחקים לא כובשת שער, אבל גם סופגת רק 2 שערים ב4 המשחקים האחרונים, ונגד קבוצות לא רעות בכלל. במחזור הקרוב כפר סבא תתמודד נגד קבוצה שבאמת מתמודדת איתה ישירות על ההישארות בליגה, על הפועל, מול הפועל רעננה, ושם הם באמת ימדדו אם הכדורגל האטרקטיבי שלהם יכול לבוא לידי ביטוי גם במשחקים כאלה קשים, כשהלחץ הוא באמת עליהם, שהכסף נמצא על השולחן, והם באמת יכולים לתת את התפוקה. נכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום העשירי, כי הם באמת מנסים לשחק כדורגל, באמת כדורגל טוב, כדורגל התקפי, לא בונקר, הם לא באים וסוגרים את המשחק, אלא הם באים ומנסים באמת לייצר התקפה איכותית, וההגנה שלהם טובה בהפרש מכל שאר הקבוצות שנמצאות מתחתיהם בדירוג, אבל עדיין הם צריכים להתחיל לאגור נקודות לפני שיהיה מאוחר מדי. במקום התשיעי עולה 2 מקומות בדירוג, הפועל תל אביב שהרשימה אותי מאוד בדרבי התל אביבי, שיחקה לפרקים הרבה יותר טוב ממכבי תל אביב, הייתה דומיננטית, ניסתה לצאת ולתקוף וליזום, לחצה גבוה עם קו הגנה באמת שהגביל את מכבי תל אביב בהנעת כדור שלו, והציגה יכולת באמת משופרת תחת קלינגר. זה שחסר להם חלוץ, כל אחד שקצת מבין בכדורגל יכול להבין את זה מיד, אבל עם היכולת הזאת גם השערים בסופו של דבר יגיעו, החוסר מזל וההחמצות מתישהו יתחילו להתאזן, הכדורים ייכנסו והנקודות גם כן יאגרו בקופה. אני חושב שאוהדי הפועל אחרי המשחק הקרוב יכולים להיות הרבה יותר אופטימיים, למרות ההפסד 3-0 שקצת משקר בתוצאה ביחס ליכולת שהייתה על המגרש. במקום השמיני, בדיוק כמו המחזור הקודם, הם סמי חשדות שהם אומנם הצליחה להשיג תיקו 3, אטרקטיבי מאוד בסמי עופר מול מכבי חיפה, מגרש קשה מאוד, קבוצה קשה מאוד, אבל עשתה את זה לא בכדורגל איכותי, זה לא שהיא שלטה במשחק או הגיעה ליותר מצבים או באמת הייתה מסוכנת יותר, היא פשוט עקצה 3 שערים וניצלה את הנאיביות של מכבי חיפה שהייתה צריכה, בוא נודה מי שראה את המשחק, לשים 6-7 שערים לפחות במשחק הזה, היא הייתה הרבה יותר טובה, הרבה יותר דומיננטית, הרבה יותר חזקה, ופשוט לא לקחה את הנקודות.
מזכיר לי קצת את המשחק שהיה למכבי חיפה מול הפועל רעננה בתחילת העונה, ולכן אני גם לא יכול להעלות את אשדוד בדירוג למרות התוצאה המפתיעה של התיקו בסמי עופר. במקום השביעי גם כן עוד מחזור הפועל חיפה, שכבר מחזור שני ברציפות עומדת מחצית שנייה מול קבוצה בעשרה שחקנים ולא מצליחה לכבוש עד השער בדקה ה-96 מפנדל שספק אם היה. אז נכון, במשחק נגד נס ציונה הם באמת היו הרבה יותר דומיננטיים ושלטו, הגיעו למצבים, הגיעו לביתות והזדמנויות לשער, אבל זה לא מה שמצופה מקבוצה כמו הפועל חיפה אם היא רוצה להיות בפלייאוף העליון, להגיע שתי משחקים באמת 90 דקות אשכרה מול קבוצות שעומדות מולם בעשרה שחקנים ולעשות רק שער אחד מפנדל בדקה ה-96, זה ממש ממש לא מה שמצופה, מה שאני חושב שהם יכולים להוציא מהכישרון שיש בקבוצה הזאת ומהפוטנציאל שלהם. במקום השישי יורדת שני מקומות בדירוג בני יהודה, שעושה טקו אחד בבלומפילד נגד הפועל רעננה וחושפת כנראה שוב את החולשה הכי גדולה שלה. לבני יהודה מאוד מאוד נוח לשחק נגד הקבוצות הגדולות, שהיא באה לא פייבוריטית, שהיא יכולה לצאת למתפרצות עם המהירות של השחקנים שלה, אבל קשה לה מאוד לשלוט במשחק. שהיא שלטה במשחק נגד רעננה 65% מהזמן בכדור, אבל לא הצליחה באמת לייצר הרבה מצבים איכותיים, למרות כל הזמן הזה שהיא שלטה בכדור, יש לה עדיין בעיה בחלק הקדמי, ולייצר רק 11 איומים לשער ורק 3 בעיטות למסגרת במשך 90 דקות מול קבוצה שמסתגרת, זה בהחלט לא מה שמצופה ממנה, בטח במשחק בית, ולכן אני מוריד אותה 2 מקומות בדירוג העוצמה. במקום החמישי עולה מקום אחד בדירוג מכבי נתניה, שמנצחת כבר 3 משחקים רצופים, שוב פעם 1-0 קטן הפעם נגד קריית שמונה, ומתחילה להתחבר באמת ולהפוך להיות מה שכולם ציפו ממנה להיות בתחילת העונה. אחרי שהיה לה את הרצף משחקים הנוראי הזה, הקבוצה חוזרת לחיי, חוזרת לשחק כדורגל טוב. הם לא היו בהפרש יותר טובים מקריית שמונה, אבל שוב, להשיג את הניצחון ה-1-0 הקטן הזה נותן להם הרבה מאוד ביטחון למשחקים כמו שהיה להם נגד הפועל חיפה, שגם כשהם בעשרה שחקנים במשחק חוץ הם תקפו, הם היו דומיננטיים, הם שיחקו טוב, ובכלליות הכדורגל שלהם נראה שמשתפר ממשחק למשחק, והשחקנים שם רק הולכים וצוברים ביטחון, והם יכולים להיות מאוד אופטימיים להמשך. ובוא נראה, אולי הם יהיו הקבוצה היחידה במהלך הסיבוב הראשון שיצליחו סוף סוף לכבוש למכבי תל אביב. במקום הרביעי הפועל באר שבע, שחוזרת לנצח 1-0 קטן מול הפועל כפר סבא. 1-0 לא כל כך מרשים, אבל הם עדיין שלטו יותר בכדור, בעטו יותר לשער, לא היו בשטף התקפי באמת טוב, אבל ניצחון בסופו של דבר אחרי תקופה כל כך רעה לקבוצה, זה אוויר נשימם בשבילם ומוציא אותם לדרך חדשה, כשבמשחק הבא הם מארחים את מכבי חיפה למשחק שבאמת יכול מצד אחד לסיים להם את העונה, אם הם עושים כל תוצאה פרט לניצחון, מבחינתם לדעתי העונה סוג של נגמרה, ומה שנשאר להם זה נטו הגביע ולנסות להשיג את המקום השני או השלישי, כי את האליפות הם כבר לא יצליחו להשיג אם לא נצחו את המשחק הקרוב שלהם נגד מכבי חיפה בבית, משחק שבו באמת זה המקום שלהם לצאת דרך חדשה. במקום השלישי ביתר ירושלים, שממשיכה להרשים עם ניצחון 2-0 על הפועל חדרה, וממשיכה לעשות את זה עם הגנת ברזל שהיא לא סופגת בשישה מתוך שבעת המשחקים האחרונים שלה, מנצחת על האפס, ופשוט נראה שמשהו בקבוצה הזאת מתחיל להתחבר ומתחילים קצת לממש את הפוטנציאל שלהם, כששחקנים כמו קינדה, פלומה, ליבה גרסיה ושלומי אזולאי משחקים ביחד ובאמת מוסרים קצת את הכדור, משחררים אותו, לא רק נכנסים לתוך הדריבלים וראש בקיר, אז הקבוצה הזאת באמת יכולה לפרוח מבחינה התקפית, ובינתיים נראה שזה מה שקורה, בטח שגם ההגנה לא סופגת, היא כרגע אחת הקבוצות היותר מסוכנות בליגת העל, ונכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום השלישי. במקום השני, מכבי חיפה עוד שבוע, אמנם הם עשו תיקו 3-3 נגד אשדוד, והרבה אש ספגתי כששבוע שעבר, בכלליות בשבועות האחרונים, דירקתי את מכבי חיפה הרבה פעמים במקום השני, ואת מכבי תל אביב במקום הראשון, בעיקר מאוהדי מכבי חיפה מן הסתם, שאמרו לי שמכבי חיפה משחק את הכדורגל ההתקפי הכי טוב, ומכבי תל אביב לא כל כך מרשימה. אז אני מסכים איתכם, חברים, מכבי חיפה ללא ספק קבוצת ההתקפה הכי טובה בישראל, אבל יש גם אלמנט הגנתי למשחק, וראיתם את זה גם במשחק האחרון נגד אשדוד, וגם במשחק שהיה להם במחזור הראשון נגד הפועל רעננה. אם אתם נותנים לקבוצות להפקיע שערים בצורה כל כך קלה, גם שההתקפה מצוינת וכובשת 3 שערים במשחק בית, והם עדיין לא מצליחים לקחת את כל הנקודות. מול רעננה היה להם הרבה מזל שהם הצליחו באמת לחזור בדקות האחרונות ובאמת לנצח את המשחק, אבל זה לא תמיד יקרה, לא תמיד מכבי חיפה תוכל לנצח רק דרך ההתקפה. ולמרות כל זאת, מכבי חיפה עדיין קבוצת ההתקפה הכי טובה בישראל, שיחקה מצוין, הקבוצה הכי אולי אטרקטיבית בישראל מבחינת הכדורגל שלה,
אבל הנאיביות הזאת של לחטוף שלושה שערים בבית בפעם השנייה כבר העונה מול קבוצה שכמעט לא עברה את החצי, זה משהו שהם יהיו חייבים לטפל בו, אבל עדיין, למרות הכל, מכבי חיפה מבחינתי עדיין מועמדת לאליפות, הכדורגל שלה מצוין, באמת שטף התקפי מדהים, כיף לראות את הקבוצה הזאת, קבוצה מאוד אטרקטיבית, הם פשוט צריכים להיות יותר רעים, ואמרתי את זה גם במשחק האחרון שהיה להם נגד חדרה, ועכשיו זה בא לידי ביטוי במשחק נגד אשדוד, פשוט בפן ההגנתי. ובמקום הראשון כמובן עוד שבוע מכבי תל אביב, שאומנם קצת הכזבה אותי מבחינת היכולת בדרבי, אבל זה הגיוני גם שעושים כל כך הרבה רוטציה, ובאמת איביץ' עושה המון רוטציה בקבוצה, שחקנים שלא שיחקו כמעט במהלך העונה פתאום עולים למשחק דרבי, פתאום עולים למשחקים גדולים, הוא עושה שינויים ושומר את רוב השחקנים שם דרוכים בכל שלב, ולא תמיד זה עובד, אבל החוסר דומיננטיות שהייתה לה בדרבי זה משהו שקצת הכזב אותי, אבל עדיין למרות הכל היא הובילה רוב המשחק, היא ידעה לצאת למתפרצות שלה בזמן הנכון, עשתה את השערים שלה באפקטיביות מקסימלית וניצחה 3-0 במשחק לא פשוט בכלל, מאוד מאוד טעון, הדרבי תמיד, לא משנה איפה, באיזה מקום פול תאיב תהיה, זה משחק שהוא יהיה הרבה יותר קשה למכבי תל אביב מכל משחק רגיל, בעיקר בגלל כל האמוציות וכל הדברים שנמצאים מסביב, והיא עמדה בזה שוב, כמו בכל האתגרים שלה עד עכשיו העונה, ביד רמה, בלי ספיגות, והיא אשכרה יכולה במחזור הקרוב לסיים סיבוב שלם בלי לספוג שער אחד, זה פשוט נתון סטטיסטי אבסורדי. זה מדהים, והם נכון לרגע זה עדיין נמצאים במקום הראשון. ונעבור לניחוש התוצאות למחזור הקרוב, אני מזכיר, נכון, במחזור שעבר פגעתי 6-7 חברים, אבל זה לא משהו שהוא, אל תבנו על זה בוא נגיד, אל תשלחו ווינר על הדברים שאני רושם כאן, זה משהו שהוא כנראה היה חד פעמי, ואני לא אצליח כל פעם לפגוע 6-7, למרות שאלוואי, לכו תדעו, בסופו של דבר אני זורק כאן את מה שאני מרגיש ומה שאני חושב, אז במשחק נגד הפועל רעננה וכפר סבא, אני בוחר בכפר סבא, שתנצח את המשחק הזה באיזה 1-0 או 2-1 קטן כזה דחוק, אבל תצליח להתעלות על הפועל רעננה גם במשחק חוץ שלה. במשחק בין עירוני קריית שמונה לנס ציונה, אני בוחר בקריית שמונה שתנצח ותחזור למסלול ניצחונות שלה במשחק הביתי נגד נס ציונה, תחגוג על ההגנה החלשה שלהם. במשחק נגד של הפועל חיפה נגד בני יהודה, אני בוחר ב-X, תיקו 0-0 או 1-1 לטעמי. במשחק בין מכבי תל אביב למכבי נתניה, אני הולך עם מכבי תל אביב, למרות שהיה לי פה משהו שאמר לי, אולי כדאי לשים פה טקו, שמכבי נתניה תכבוש פעם ראשונה, דווקא במשחק הזה, באיזה טקו 1-1 כזה, בגלל שההתקפה של מכבי תל אביב לא כזאת מרשימה, אבל הלכתי בסוף עם מכבי תל אביב, ובין הפועל תל אביב לחדרה, אני בוחר בהפועל תל אביב שלדעתי תתפוצץ במשחק הזה, הפועל חדרה מגיעה להם כמתנה, באמת, היא מגיעה כקבוצה מפורקת, בכושר לא טוב ובלי מאמן, ואם לא מנצחים את המשחק הזה, חבל להם על הזמן. אשדוד וביתר ירושלים במשחק באשדוד, אני חושב שאשדוד יעצרו את הרצף של ביתר ירושלים של חוסר הספיגות, ויכבשו להם, וזה גם יהיה משחק של איזה 1-1 כזה באשדוד, פשוט קבוצה מאוד קשה בבית, ובמשחק בין הפועל באר שבע למכבי חיפה, אני הולך עם מכבי חיפה כי פשוט לדעתי הקבוצה יותר טובה בין השתיים, למרות שהמשחק הזה בבאר שבע ובאמת יכול להתפתח לכל כיוון, ואני לא יופתע גם אם באר שבע תנצח או אם גמר בתיקו מן הסתם. אז עד כאן לדירוג ולניחוש השבוע הזה, חברים, תנו לנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עוד לא רשומים, תנו לי לדעת בתגובות מה הדירוג שלכם, מה הניחוש שלכם, וכמובן קחו את הכל בסבבה ובפרופורציות. תודה רבה שצפיתם ושבת שלום.